Sí, qué falta. מה קורה חברים יקרים, כאן זיגזג זוהר מאולפן לכם של זיגי, ואנחנו בסרטון חדר פרקור קפיצות מטורף ששיגע לנו את המוח. אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, אוהב אתכם המון. תרשמו לי פה בתגובות אם אהבתם את הסרטון ואם אהבתם את המפה. יאתי לונים צפייה מענה. הנה קהל, יאללה. איזה נובט הוא פשוט נופל. טוב, מחכים, נכון? לא ממשיכים. מחכים. ביי. Oh my god, אחי, אני ככה רואה כל כך פתאום, מה קרה לי? מה קרה לי, אחי? ליאל, שבת שלום, גיבורה. אני אירון, סתכלו עליי. אירון? שאני אחסום אותך לקל? אל תהיה גרוע. זה לא קשה. זה לא קשה בכלל. אני עובר את זה קל, קל, אחי. רגע, אני פה לאן דק, חלס. שלום לך. אני בא, אני אוכל להשתין. סבבה, אחי, אני גם. אני רואה אותך נכנס. נו כבר, נו יאללה, הנה החושה. החושה, אנחנו קילומטר מזה. נו, אין, הוא לא... אחי, מה זה לא קפץ? אתם תיחנקו. סתם בדקתי אם זה הורג או לא. אחי, זה הכי פשוט בארץ, נו. אה, אי אפשר, זה לא נותן אפילו. תנסה לקפוץ על השיחים. לא, אי אפשר. אה, הבנתי, מפה? אה, לא, זה... מה? מה הבנת? רגע, מה? כן, זה במים, זה במים. זה במים, זה במים, זה במים, זה במים. רגע, מה? איך הגעת לשם? הנה, בוא, בוא, זוז. לא, אני ישו. אוי. מה ישו, אחי? כי הוא יודע ללכת על המים. לא, זה לא שם, אחי. זה כן, אחי, נו, זה כאן. איך הוא עבר? נראה לי, אחי, הוא פשוט עבר על המים. רגע, בוא, אני אעשה... הלו. תראה לי איפה? בוא לתאם אותו, תאם אותו. נו. אבל פשוט ימות, קפוץ. מה? קפוץ הריז, נו, מה אתה... מה אתה צפוק? לא, מה אתה עושה? קפוץ איפה שמטתי, עשיתי לך בית לזה, מה יש? לא, אבל בלי בית, אחי, איך עוברים את זה בלי בית? בלי בית. בלי בית. הנה, קפצתי. נו, בוא פשוט... אין, אחי, אין, זה לא קפץ, מה? נו, סתם קפץ לי, אחי. כן, הוא בר לי... זה שוב קופץ לי סתם! אני שונא את זה, מה זה חדר בריחה, אז תגידו חדר בריחה, מה? הנה, אתה יכול לדרוך פה על המים. יאללה, בואו, יא חפרנים, יאללה, בכיינים. נראה לי צריך לעשות לזה דודג', אתה יודע, אפק? לא צריך, לא צריך. איזה מסע. אם היית שם לי בלוק אפק ביושב. לא, אז לא. מה, אני לא מגיע לשני, אחי. אתה פוגע לו בזכות ה... איזה זכות? זכות ה... למדתי את זה באזרחות, נו. למדת את זה באזרחות? באיזה שנה, אחי? לא, אני לומד אזרחות עכשיו. הנה, זיגזגזונג, עשית את זה טוב, היית פשוט צריך לקפוץ ישר. ישר אתה מקבל את הבוסט לקפוץ, אל תחליק על המדרגות עוד. כן, ככה. אין, אבל זה לא מגיע לזה, אחי! מה המור, אחי? מה הכפרה? נו, איזה מפה מטומטמת איפה אתם לי את זה. אפשר לעמוד פה, אפק. למה? זו, דווקא עכשיו אני אעבור. דווקא שאני אעבור אותם. אנחנו קופצים למים, כן. אתם עומדים שם, זה מפריע לי. כן, זיגי הבא. פתאום הכל קורס, אחי, כל המחשבים שלך נופלים. לא. אין, אחי, זה מוכן, תאמין לי, אני רוצה, זה מוכן מעצבן. תסתכל מה קרה לי בלייב, עוד שנייה עברתי. וואט דה פאק. מור עושים מפה, מור. תראה, אני עומד על האוויר. מה? לא! אחי, תרגיע עם הי... סגן, זה שוב קרה לי. בואו סיזר, סטוק שם. סיגי עבר! אהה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 ה
כפיים בצ'אט. איזה יופי. אני רוצה כולם. תעשו אימות של מחיאות כפיים, חבר'ה. לאיפה הלכתם? אפק, תעשה מהלשון, אפק. לאיפה הלכתם אבל? לידך. לא, אני בהלם, בר, סתכל שמאלה. מה? מאחורי הפסל שם, יש שם פתח? לא, אני בודק. אני מקווה שלא. כן. בלם אחי. מה אתם רציניים? בלם אחי. אה לא, לא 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 לא, פשוט לא אחי. זה כאילו, זה מוביל אותך להיות חרג'וק אחי שעושה לך לשון. באמא שלך? כן נשבע. אבל אולי אפשר לבוא מפה. לא לא, זה אותו דבר, זה אותו דבר. זה אותו דבר, לא משנה, בואו בואו בואו. לא, נראה לי... לא אחי, אחי, גם... אה, הנה, זה פה, זה פה, הנה! זה פה, זה פה, אפק, אפק צודק, אפק צודק. מה? להמשיך? איך עולים? תנסה לעלות. רגע, בוא נראה. מצד שני, מצד שני. הנה מפה, אחי, נו, זה רגיל, נו. מאיפה אבל הלכתם לפעם? לפה הלכתם, לא הבנתי. לא, לא, לא. לא, מסתכל, כן, מכאן לכאן, ואז ללפיד. אה. רגע, מה? בא לי לבכות! רגע, מהלפיד, רגע, ללפיד, מה עכשיו? תעלה למעלה, פשוט תמשיך. לא, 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 מה אתה עושה את זה ימין? אה, אוקיי. אבל מה הקטע? לא הבנתי. לכאן, נו, ועכשיו? לא, לא, תעצור, אני אסביר. נו, לפה? לאן? מה, תעלה למעלה. נו, הנה, עליתי למעלה, מה הבעיה? כן, שמה. כן, כן, שמה! שמה, זה שמה! זה אחי, לא קפצת, היה טמבל. מה, אפק, איך זה לא מפיל אותך פה? כאילו, איך לא ליפול פה? אני גבר, רצח. אה, אחי. איזה מטומטם אתה, תקשיב. איזה מטומטם אתה, מור, באמת, אני מקשיב לך כמו איזה ילד מפגר. אי אפשר, אתה לא יכול להגיע לשם. הכל טוב, אחי, תאמין לי שהכל טוב. אתה לא קופץ ללפיד, אחי, אתה קופץ לקד שליד הלפיד. נכון, מה אתה מטומטם? מה יש? לפה הוא לא הצליח לבוא? כן. אז לפה אתה ממש מטומטם, אחי. לא, הוא מחליק מהלפיד. נו זיגי. אל תצמד לקיר, אל תצמדו. אני לא נצמד אחי לקיר, אבל אתה... נו זיגי. וואלה, גדול אתה, אפה, גדול אתה. מה זה? בוא עכשיו לפה. שלום לך. בוא נפריע לו, אני עומד פה. למה? תמיד אני אחרון, למה? איזה מגניב אם בסוף היה אפשר לקפוץ מכאן לכאן, מור. מה זה? איפה? זה לטעה? לכאן וזהו, עברת לכאן. פתאום לא קופץ, בואו. הלו, יש גבול, אחי. לא, תזהרו פה. בוא נראה. בטח יש פה טראפים. אוי, לא. לא, זה לא עוברים בחיים, חבר'ה. לא, גם באמת לא עוברים בחיים. יו, כמעט עשיתי back to up, אני בהלם. מה זה משנה, אז היית עושה back to up, ימניה. לא, מה לדבר, אל דבר. רגע, צריך על האבנים או מה? כן, יש לך שם אחרי זה אימפולס. אפקט הרימטה, אחי. רימטה? רימטה. הנה, אני עוד שנייה עברתי את זה first 2, 3, 4, 5. טריי. אופק, יא נוחי. אחי, אני... זוז, זוזי פה. נו, מה אתם פוקים? נגמר, אין אחי, מה עשיתם? מה הקטע? אפק, תרד משם, יא טמבל. אפק, תעשה ריספאון, נו! אין, הוא מחכה לנו שם, הוא מחכה, אנחנו נמות. הנה. יש לי שיטה, לא יודע. איזה רמאי. עברתי. מה, איזה רמאי, אחי, הוא עושה להם בייט, מה הקטע? לא. מה לא? יש פה אש! מה זה, נשרפתי. נו. אפק, לא יודע, אחי, אני קפצתי למעלה, אבל יש שם אש, מתתי מהאש. איי איי איי! מה הקטע אחי? באמת קפצתי? באמת קפצתי? אתה מרמה כאילו? לא, אבל קפצתי סתם... זוז! לא, אבל למה זה שם אותי על אש, אחי? יש שם אש! עמק. איפה זה? אוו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 ו
איזה גלגלון אתה, תאמין לי, גאה בך. סוף סוף. אתה צריך לעלות לשם? סוף סוף עברתי ראשון, ייי! אתם מחכים אבל, אל תהיו מניאקים. כן, כן, מחכים, מחכים לך. מה זה, מה שהוריד לי 10 HP. וואט דה פאק! זה לא היית שגה, אחי, זה היה טרזן. וואלה אחי, אין לי שמץ מה עושים פה, באמא שלי. אני בא עם פוס מוסים, דברו, דבר אליי בר. מאיפה לי אחי? בר עליך, נו. מה לעשות? הוא הכי למעלה. שיט. אני על האש אבל, נו. מעל האש אתה צריך. נותר. רשום פה סיזרס נוט אלאוד. מה? נכון, כן. סיזרס נוט אלאוד. הוא שם לו... הוא שם לו דיק פיק, אחי. באמת, אתה לא צוחק. הגעתי, זיג, איפה אתה? פה למעלה. איך, אני גם פה למעלה. לא, לא, פה. אני לא יודע איך עוברים. רגע, עלי, עברתם שניכם? כן. קל. איך, למה? צריך להתכופף בבורות, צריך להתכופף בבורות. איי איי איי, עכשיו הבנתי! מה, תחכו, ימניאקים, תחכו! אני מחכה, אני מחכה, אחי! ואני לא יודע לאן קופצים, נו, זה משגע אותי! לא, לא, אני מזדרז יותר מדי, אחי. לא, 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 מה אתה עושה? לא רציתי להתקע איתכם פה. היי, זה הנשך, אחי, על הבית. זה הנשך. מה זה, נשרפתי? מה זה, נשרפת עד המוות, כאילו? לא! שמע, העביר עליי ויש, הדבר הזה? איי, העביר עליי, אחי, העביר אותי אולי. לא, עברתי כמעט, אחי, לא נחשב. לא! לא! אחי, זה קשה. זה לא קשה, אחי. שם את הפה, זה קשה. זה לא קשה, שתו כבר. שם את הפה, זה קשה. בואו! לא! קפת אותי אחי, הצידה, מגיע לך. אני כל פעם נפסלתי שלוש פעמים אותו דרך. אתה הרגת אותי. לא, אחי, זה... מה נכנס לי לבור? וואלה, אחי, הקביצה האיטית הזאת, אמן תשרף, אחי, בש הגיהנום, אמן. נוזוז! נשרפתי בש הגיהנום. מה אכפת לי שתשרף בש הגיהנום שם? לא מטפס, נו! רגע, חכה, עוד לא. עכשיו תמשיך לעוץ. עכשיו תמשיך. לא, אתה לא תספיק, אתה צריך להמשיך ישר. זה לא משנה, להמשיך לשר, אחי, תסתכל, זה עוצר אותי! אוקיי, אוקיי. תפסיק לקפוץ סתם. לא, לא, לא. אוקיי, הבנתי. אחי! תפסיק לצעוק. אני לא יכול להפסיק לצעוק, אחי. זה או אגרופים או צעקות. ואגרופים זה לא אופציה כרגע. הנה על רב רבק. בסדר, דבר אליי, אחי. הנה, זיגי עושה את זה. וואלה, הנה על ה... אין, אפשר לעשות את זה ביחד. אז תן לי לבד. לא מטפה כבר! לא, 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 אתה באמת תשרף עכשיו, אתה לא עובר את זה. אם אתה נשאר במקום אחד... לא, מה? יש, עברתי. לא עברתי ולא שום דבר. זה לא נכנס לי לבור, זה לא נכנס לי לבור. ננסה להתאפק אחי, אבל האגרוף פשוט רוצה לצאת. אז איך עכשיו תהרג אותי? העץ אחי. העץ אחי, העץ, יופי, תאשים את העץ אחי. זה בעד, בלי להאשים. יופי, עברתי. באמת? לא, מה? אפיק, למה לא אמרת שצריך לעלות למעלה? זה מפגר! אז תגיד, עד שעברתי! ולמה עד עכשיו לא אמרתם לי שלא חייב להתכופף? זה הקטע. זהו, אחי, זה קליל!
כן, גאו! וואו! אימאלה! מה? מה, לא צריך את הקפיצה? לא, אחי! שמעתי על האגרוף בגלל זה! רגע, לאן אני צריך לקפוץ? בוא לפה! נו, בברזל המשולש, אחי, ואז אתה... בוא לפה! בוא לפה! בוא לפה! בוא לפה! אין לי איך לבוא, מה, אחי? תסתכל איפה הוא! מה, הוא עבר? אין בעיה. נוכל. לא עברתי. אחי, התקדמתי. יש! עברת? כן! מה זה, לאן הולכים פה, אחי? אני אומר, אתה צריך פשוט לקחת את הבוסט ולעשות סיבובים באבן. כן, לעשות סיבובים באבן. שיט! אין, זה לא... לא, פשוט לא. אין, אם לא את הבאג של הקפיצה הייתי עובר את זה כבר, באמא שלי. הייתי עובר את זה כבר. זה מוגזם, אחי. לא, זה היה לי באג עכשיו, אחי, שעשה לי טלפורט. אני מוזג לי עוד פעם. קלים. וואלה, זה קל? מה, הנה, מה אתה רוצה? לא נתקעתי, מפה. מה, אפק, איפה אתה? אבל. תמשיך. רגע, אני אחסום אותך. הלו, הלו! מה, אתה דפוק? עוד שנייה הרגת אותי. לא, אי אפשר לעמוד פה, סתם. זוס. היי, זיגזג. זוזג. לא, לא, לא! אחי! אני חזרתי עכשיו להתחלה? לא נכון. לא. כן, אחי! לאן... חזרתי פשוט למהירות, אחי. בסדר, לפחות אני יודע. מה צריך לעשות שם? בא לי לשבור, אני רוצה לשבור משהו. בסדר, אני עובר את זה בפעם אחת, זה בסדר. מה צריך לעשות אחי? טוב, אני פשוט אנסה ואני אהיה גבר. פעם אחת. רגע בוא נראה, אוקיי, הבנתי. אוי לא, עכשיו חכות עד למעלה, באמת. נו, איפה אתה? לא! איי איי איי, אחי. זה פשוט סיבובים. אמרתי את זה. זיגי, תעשה את זה בלי הקרח. הנה, זה השלב האחרון, זהו. מה אחי, אני פה, מה יש לך? לא, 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 לא! זה פשוט העיף אותי עם הקרח. לא, הנה, אני פשוט אעבור את זה עם זה. לא, נו. לא, לא, אחי, זה לא, הוא לא קופץ לי, הוא לא קופץ, הוא לא קופץ, הוא בא לקפוץ. זיגי. זהו, אני טוב, את שמורה לזה, טוב, בסוף ילך שם. יש לי עוד אחד שם. יאללה, יצאתי, תהנו את החבר'ס. כמעט מתתי. לא. הנה, על אבו אבוק, אם הייתי מת פה עוד פעם. הנה, על אבו אבוק, אחי, זה לא... הנה, זהו. לאיפה צריך... אה, זהו? לא, עכשיו אתה צריך להגיד לה, תהיה משהו. ומה אחרי הטבע? זהו. זהו? זהו, לסוף, אחי. כן, חברים יקרים, כאן נגמר הסרטון, זה היה הסוף, השלב האחרון. אוהב אתכם המון, אל תשכחו להגיב פה למטה, לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ. אוהב אתכם המון.